חברים, אז עשיתי עם חברים שלי את טבלת ליגת העל, מה שאנחנו חושבים, וזה כל מה שבחרנו. רגע, יש לנו עוד עכשיו. מי אתם חושבים שיהיה מלך השערים? לדעתי, מלך השערים יהיה... לא, רגע, לא. מחזיקה לגביע המדינה, מי אתם חושבים שיזכה בגביע המדינה? בית"ר ירושלים. גם בית"ר. הם יזכו בדאבל, אני אומר לך. ירושלים. מה אתה שם את זה במאכזב את העונה? זה בטעות, זה חברים. בטעונה זה... נו. בטעות, שקט רגע. גם בתל אביב. כן. בית"ר יונה, זה איך חצי ירושלים. אחי, אני רואה אותם כל יום. לא, אחי, באמת זה אחד. אני חושב שמי שתזכה בגביע המדינה זה יהיה השנה... אני חושב שהשנה גם בית"ר. טוב, שחר, אתה גם בוחר את בית"ר? שקט רגע. שחר גם בוחר את בית"ר ירושלים. אלמוג, מי אתה בוחר שיזכה בגביע המדינה? אלמוג, מי יזכה בגביע המדינה? דחוף. בית"ר. רגע, יונתן, מי אתה חושב שיזכה? נו, רגע. מי אתם חושבים שתאכזב את העונה? שחר, מי מאכזב את העונה? מאכזב את העונה היא מכבי. תל אביב. אני גם חושב במכבי תל אביב, את האמת. אלמוג או שחר, לכו תפתחו. לא צריך, די. לא צריך. שחר, לך תפתח. אני רוצה. מכבי תל אביב. גם אלמוג מכבי תל אביב. מכבי תל אביב. חברים, אני יודעת על מי אתה בוחר. תעלה שנייה. למה כתבת לי פה אס? בטעות. חברים, זה הדירוג שעשינו. הפועל תל אביב, לא. מאכזבת העונה. מאכזבת העונה? כן, מאכזבת. הפועל באר שבע. לא, בית"ר ירושלים. בית"ר ירושלים? כן. מה, מאכזבת העונה? כן. היא מאכזבת העונה הפועל תל אביב? מי? רגע, מי מאכזבת העונה? בית"ר ירושלים? בית"ר ירושלים או מכבי חיפה? מי מאכזבת העונה? בית"ר ירושלים. טוב. כתבת את זה פה. עכשיו מלך השערים. מי אתם חושבים שיהיה מלך השערים? מי יהיה מלך השערים? של הליגה. אני אומר מלך השערים הולך להיות עומר אצילי. עומר אצילי יהיה מלך השערים. שחר, מי אתה חושב שיהיה מלך השערים? ירדן שועה. אלמוג, מי אתה חושב יהיה מלך השערים? אלמוג, מי יהיה מלך השערים? איניאסטה. איניאסטה. מה אתה רוצה? לא ככה מתחילים שיחה. טוב חברים, בחרנו. בסדר, נגמר. טוב חברים, זה מה שעשינו. מה אתם אומרים? זה מה שבחרנו. ותגיבו בתגובות של מי היה הכי... מי בחר לדעת הכי יפה. כאילו, בחר את הכי טוב. תגיבו רון ושחר. יאללה. ביי.